שלום לכם, גיא טל, יועץ הנדל"ן שלכם, והיום אני מציג לכם דופלקס גג 5 חדרים עם 70 מטר גג. חניה מקורה. שימו לב לכניסה לבית, כבר עכשיו ערוך להפרדה לשתי משפחות, כולל מדרגות לעלייה לקומה השנייה. בדירה הזאת יש הרבה שטח, שימו לב, זה סלון רחב מאוד. זה המטבח של הקומה התחתונה. יש שם יחידת הורים עם שירותים, מקלחת, חדר רחצה וארון הזזה. שימו לב למסדרון בקומה 5, הוא מסדרון מאוד מאוד רחב. מה שאתם רואים זה החדר רחצה ראשי, יש שם גם שירותים ליד, חדר שינה אחד, חדר שינה שני, והנה המדרגות שאיתן אנחנו עולים אל קומה 6. שימו לב, החדר כאן הוא מאוד מאוד גדול, יכול להיות פונקציונלי הרבה מאוד דברים, למתבגר, למשפחה נוספת. שירותים, פינת עבודה, ניתן להוסיף מקלחת. שימו לב למטבח שמגיע, יש פה פינת אוכל, מטבח, מקרר, מטבח מאוד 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 גדול. והגג, שימו לב איזה גג ענק עם נוף מדהים. אפשר לעשות הפעלות לילדים, אפשר לשבת שם בכיף, לעשות על האש. גיא טל, יועץ הנדל"ן שלכם, מדובר על הזדמנות מדהימה בפתח תקווה, מציאה של ממש, צרו קשר עוד היום.